כולנו מרגישים את זה. בתנאים, בעומס, חוסר הוודאות. אי אפשר להמשיך ככה. איפה אתם רוצים להיות בעוד שנה מהיום? אותו דבר? או להרגיש שיש לכם קול אמיתי, ויכולת להשפיע. אני מוקפת בהרבה חברים וחברות. שהבינו שמגיע לנו יותר. לא רק מבחינת שכר ותנאים, אלא מבחינת אנשים ששמים את העובדים שלנו במרכז. לדעת שכל סקטור מיוצג באופן מלא, ושהפתרונות לא מוכתבים מלמעלה, אלא נקבעים בשיתוף ובשקיפות. גם כי זה הדבר הנכון ביותר לכולנו, אבל גם כי אני יודע ממה עשויים. עובדי מכבי. נחישות, מקצועיות. ותחושה של צדק. אני שני. דודי, נוגה. יוני, עוויסת עבד. ההזדמנות לשנות היא בידיים של כולנו. עדיין מתלבטים? בכל שאלה, אני כאן בשבילכם.